שלום עליכם, אנחנו ננסה להעביר איזשהו נושא רגיש, רגיש מאוד אפילו, אבל אני אומר דברים בשם הארי והרשע שמקורות, לכן ליבי שלם. וכל מי שחושב אחרת זה בסדר, כל אחד ילך לשיטת רבותיו הקדושים, ובעזרת השם כולה, כל הכוונות מתכוונות למקום אחד, לכבוד אבינו שבשמיים. אז אנחנו נתחיל עם דף ת'. רק לפני זה נסביר שהרעיון של לימוד הכוונה זה הלכה למעשה של לימוד התורה. זאת אומרת שאם אדם לומד קבלה, חייב ללמוד לכוון. כי התורה היא צריכה מימוש והלכה למעשה. והלכה למעשה במקרה הזה זה הכוונה, לא חלילה כוונה מעשית, קבלה מעשית. אלא הרעיון זה כוונות בתפילה לשם ייחוד קודשה ברכו שכנתה. אז אנחנו נתחיל בעזרת השם, באור הלבנה, במקור הראשון שלנו, בדף ת'. הרב אומר, איברא דבעיקר אמירת על השם ייחוד המוצג בסידור עם הכוונות, ליבי מהסס שלא לאומרה כלל, אלא לשם ייחוד וכו'. פשוט הוא, בלי שום כוונה. וכבר נודע מה שצווח על זה הגאון אחידה, בספר ספרו הקדוש שמחת הרגל, וזה לשונו, אבא העיר לי על דברת בני האדם האומרים תפילות המסודרות הארוכות ללילה הקדושה על הזו, לסדר סדר קדש ורחץ וכולי עם כוונות האר"י זצ"ל, ולכבוד השם אמרתי אגלה טפח, כי הגאון הרמז מיכה במוציא כוונה זו דרך תפילה, וכן שמעתי מפי קדוש המקובל המופלא בדורנו מרן הרשש, כי אין ראוי לסדר הכוונות בלשון תפילה וטעמם ונימוקם עמם. וכן בספרו לב דוד וכו'. ויותר מרחב הרחיב בספרו הקדוש יוסף אומץ, וזה לשון מודה לבינה. כי מה שאמר רבנו אריזה לכוון בתפילה במצוות כגון כוונות ליל הפסח וספירת העומר כהוצא, שאותם הכוונות תקנו בלשון תפילה. כמו שנתפסו, לא נכון לעשות כן. זה לשון הרב, אוויר הקודש וכולי הרמז, בספר איגרות הרמז. לא ישר בעיניי כלל לעניין התפילה שתקנן מערש בקי. אז אומר האו בהמשך, ומה נפשך? אם מזכירים בפיו, גדול אבנו מנסו. ואם בבונה בלבד, אם כן, מה תועיל תפילה בביטוי? והעיקר הוא השמות יהיה במחשבה לבד. וגם אני שמעתי מפום מלן רב רם, קובל המופלא בדורנו, מורנו שר שלום סרבי, כמה שנים קודם שנתפס איגרת הרמב"ן, סליחה, איגרת הרמז, ויותר מהם המסביר בראיות ברורות מיסוד תורת רבנו הארי זצ"ל. בסדר? אז הוא למעלה מזה לפני זה, הוא אומר גם כן, הכוונה העיקר שלה ברגע עשיית המצווה, כגון ברגע התקיעה וכו'. אנחנו נדלג קצת, ומה שאמר האחידה בסף משם הרשש, כל זה גם כן וכו' וכו', וזה לשונו. כוונת היא רצון דקודם התחלת העומר כולו מספר חמדת ימים, אין מה שאמר בהקדמת שבועות, דאין לומר שום כוונה בלשון תפילה, דקן הוא קבלה מפי הרשש זלה, ואנוכי בהיותי משרת בקודש, שליח ציבור, מוכרח לאומרה שלא ישנות ממנהג קודש, מנהג קדוש בטל. חסידים בטל, וכבר כתבתי שמנהג זה לא היה בימי הרשש זלעה. בסדר? זה מקור ראשון. אנחנו נראה עכשיו בהקדמה, בסידור של מועד. זה ההקדמה שישית של חג השבועות. אני קורא למטה, בעמודה א' למטה, שלוש שורות למטה, אמר המגיע בפתח עיניים, דף פח, עמודה ד' וזה שונו. ואין לרב הגאון, רב אחידה זל, בספר שמחת הרגל ובספר יוסיף אומץ שכתב בשם הרשש, וכן שמע מפה קדוש הרב שר שלום, אין ראוי לסדר הכוונות בדרך תפילות, יין שם. אז אומר מה שנסדר לא לאומרה וכו' וכו' וכו'. אומר לא לעשות כוונות כאלה בשום פנים באופן. אז אנחנו נראה עכשיו גם כן עוד איזה מקור אחד. המקור הזה דווקא מצדד בלשון תפילה, אבל לא תפילה ממש, אלא כוונה, לעשות כוונה. יש אנשים שמכוונים ומקפידים לכוון כמעט בכל מצווה. למשל, אדם מזדמנת לאדום מצווה של ולא תטורו. כן?
אז עכשיו סתם, למשל, צריך לעשות רפח ניצוצים, אחורם של הבבים, ענאי דרך מלכות, נעיך הגד חבד העקודים, לעלות 13 רעות, ייחוד אף סק דג וכו' וכו' וכו'. כל הכוונות האלה מאוד קשה לעשות אותם בכל מצווה ומצווה. אז מה עושים? אנחנו לפני שאנחנו מתחילים את היום, היינו מיד אחרי ברכות השחר ותיקון חצות והייחודים, אנחנו אומרים את זה בלשון כוונה. אנחנו מכוונים בכוונות האלה. אז הנה, עושים פשוט כוונה ונותנים דעת על כל המצוות, ורק כשמגיעים למצווה עושים את מקור ההמשכה. כמו מעשה המצוות, אשר נעשה איתה, יתוקנו כל בחינות, וק, דקול צלמי לבושי ה', זה המעשה, וו, יתוקנו כל בחינות הצלמים ששייכים לוו של שם הוויה. וכוונה של המצווה, יתוקנו כל בחינות הבינה, מקראי ראשונה. וכן על זה הדרך. ומעלים מד ומן, מאחדים ומורידים שפע, ורק נותנים דעת בכל מקום ומקום להיכן הולך השפע הזה. יהי רצון בעזרה שם שנזכה ללמוד, ללמד, לשמור ולעשות את כל דברי התורה. אמן כן יהי רצון.